רוב כלי הרכב הדו-גלגליים הם חשמליים ולכן הם מוגבלי מהירות, שקטים ולא מזהמים וגם אין צורך ברישיון נהיגה. בשבת טיינו לאורך הנהר ליד אי חדק הפיל, ובמוצאי שבת, לאחר שצפינו בדייק בעזרת קורמורנים, סיירנו בשוק הלילה.
יום ראשון נפרדנו ממלון בראבו בגבילין ונסענו לעיירה יאנג שו לשייט על נהר לי. שלושה אנשים עסקו בניקוי פתח ניקוז. זה על הקטנוע הוא המפקח, נתן הוראות וישב על הקטנוע כל הזמן. אחד פיזר ואסף את הקונוסים ועזר לפתוח את מכסה פתח הניקוז, והשלישי ניקה לבדו. בוטנים וארמוני מים. הצ'סנט הארמון זה בתחתית. ולידם עצי ארמון. ותראו, יש לה שרטוט על השולחן איפה להדביק את ה... והנה היא מדביקה את השכבה השלישית. את השכבה השנייה שעליה הם מציירים, ולאחר מכן הם משחילים את הבמבו פנימה. וזה בעצם יוצר את המניפה.
הקיר בין האמבטיה לחדר עשוי זכוכית. טוב שלפחות השאירו וילון לכיסוי. יום שני, נפרדנו מיאנגשו ואנו בדרכנו ללונגשן, לטרסות האורז ובתי המלון התלויים על המצוק.
מכניסים כמות קטנה של גז, היא שופכת את זה לקנקנים. How many times can you use the same lid? Liz, of course, can you use this one? אם מעלים אפשר להשתמש שש פעמים וזה, אני עוד פעם אומרת ואמרתי לכם, זה לא מתמצנות. כל פעם Say something, Abruche or something. כל פעם נתנו לכם כמה טיפות ברגע, חזרנו לגבילין לארוחת ערב והמשכנו בטיסה להנגז'ו. יום שלישי. היום מוקדש לאטרקציות של הנגז'ו. זהו בית מרקחת מסורתי סיני, הקיים כבר משנת 1878, עדיין פעיל ומשמש גם כמוזיאון. מנוחת הלוחם. טוב שיש לך תאמין את החיים הזה לצלם, ככה כבר עובר לך. תפייק עוד פעם. לפנות ערב נסענו ברכבת מהירה לשנגחאי. הפעם אני לא מפהג. הפעם אתה לא מה? לא מפהג. ערני לחלוטין. Thank you.
אנחנו בשנחאי, עיר המחלפים והפקקים. בבניין דירות יוקרתי זה נמצאת מסעדה כשרה. היינו צריכים להתגנב אליה כדי לא למשוך תשומת לב השכנים. חזרנו למלון ללינה האחרונה בסין, החיפה וילון. או, הנה הוא, אפשר לשמור על היגיינה בפרטיות. יום רביעי, בוקר אחרון בסין, רק שרידים נשארו מהגטו היהודי בשנחאי. סמוך אליו הוקם גן ואנדרטת זיכרון לזכר יהודי השכונה. מצבת דודה של רותי שנפטר בשנחאי בזמן המלחמה. המצבה שימשה מדרגה בירידה לנהר. Thank you.
מחזור חיתולים. הגענו לטרמינל הנוסעים במעבר בתשקנט בשלוש לפנות בוקר. המבנה הוא מגלומניה רוסית, אולם גדול עם עמודים רומיים וגרם מדרגות גרנדיוזי. על הרצפה שטיח יפהפה, אבל למרות גודל העולם אין מספיק מקומות ישיבה לממתינים, ומשפחות שלמות, בעיקר של הודים, פשוט ישנו על השטיח. השטיח עצמו אינו מודבק לרצפה, ויש בו קיפולים המסכנים את ההולכים עליו. קרוז עובר בין הנוסעים ומכריז בקול על הטיסה הבאה, כי מערכת הכריזה היא ממש משנת הרפפו, ואי אפשר להבין מה מכריזים. בכל המבנה אין אפילו צג אלקטרוני אחד המראה זמני המראות ונחית. המסעדה דומה לחד האוכל בפנימיה, וחנות הדיוטי פרי מזכירה כלוב זכוכית. השירותים הם בול פגיעה, ונייר הטואלט נראה כמו קרטון ביצים שלשו אותו והשאירו בשמש להתלבש. שני השעונים צולמו ביחד ומראים זמנים שונים. הטיסה עצמה והנחיתה בנתב"ג היו ללא אירועים מיוחדים.